כתבתי שיר אקטואלי בלי קוריאוגרפיה ללהקת התרנגולים ב'. חבר'ה, רגע, רגע, בן גביר שם עלינו פס. משחק בכדורגל. יחד עם מנצור אבס. הם גירשו משם את סער וגם את לימור לבנת. במגרש יקרו את השער, זה הוסיף להם מנדט. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. אחמד נסע לפיגוע, לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. ינקלה עוקר נטוע. לך ותקרא לבנצי גופשטיין עם תמונה של ברוך גולשטיין. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו. שמע, ראיתי איך שגילה עם אוסנת ומירי גם. את הפליסטום התחילה, כי אם לא, לא תקודם. זה מפני שהיא אוהבת את הבוס ומשפחתו. על ידו היא מסתובבת. מתחנפת לאשתו. לא רוצים יותר לשמוע נה, נה, נה ונננות. לכולם חסר קצת מוער, גם אם הם בחדשות. הורי הורי קושי קוש, לך תביא מנדט לגוש. איזה מין טיפוס הוא קץ, הוא נראה כמו פוחלץ. מי ראה את בני לה? הוא הלך עם ביבי לה, שאמר לו בוא כבר צוציק, תקבל ביתה בטוסי. אסומניה, אבודניה, שרה לשוטה שמפניה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, לכולם משטרה להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, אנחנו נפוצץ את השכונה. איך שרתי? יש פלוס אחד בשירה שלך. מה? יותר גרוע מזה, זה לא יכול להיות.